תראו את כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט, הכל שבור, זה לא אמיתי מה קורה פה, הכל שבור, כל סורוקה, כל המיון. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט, הכל שבור, זה לא אמיתי מה קורה פה, הכל שבור, כל סורוקה, כל המיון. אני מסייע. וואי, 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 וואי. אין בעיה, אין בעיה. לצאת מהצד השני בבקשה. אתם לא מבינים מה הולך פה. البنينين طاحن البنينين قبل. תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אימא'לה, כל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, עם צ'יינג', הלך. הלך כל המקלאווי. יואו, רגע, מה, אימא'לה? עמי, תקשיבי, אימא'לה, תקשיבי, לא בטוח. וואו, תראו מה קרה לבניינים למטה. אימא'לה, תראי את זה. תקשיבי, אין פה פילים רחוב, תראי. אימא'לה, בנות, יואו, שמשו. ישיבה בבית החולים סורוקה בבאר שבע, אפשר לראות העשן שמתעמר מבית החולים. יש זה המצב מבחוץ בבית חולים. תראו את כולם רצים, תראו את האנשים, תראו את האנשים. תראו, פה נפל הטיל. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט, הכל שבור, זה לא אמיתי מה קורה פה, הכל שבור, כל סורוקה, כל המיון. אימא'לה, מה קורה בסורוקה? טירוף מוחלט, הכל שבור, זה לא אמיתי מה קורה פה, הכל שבור, כל סורוקה, כל המיון. אני מסייע. וואי, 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 וואי.
אין בעיה, אין בעיה. לצאת מהצד השני בבקשה. אתם לא יודעים מה הולך פה, البنانين طاحن البنانين يا اخو תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אימא'לה, כל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, צ'יינג', הלך. הלך כל המחלאווי. יואו, רגע, מה, אימא'לה? עמי, תקשיבי, אימא'לה, תקשיבי, לא, אבל תקשיבי. וואו, תראו מה קרה לבניינים למטה. אימא'לה, תראי את זה. תקשיבי, אין פה פיל ברחוב. אימא'לה, בנות, יואו, שמשו. ישיבה בבית החולים סורוקה בבאר שבע, אפשר לראות את העשן שמתעמר מבית החולים. יש זה המצב מבחוץ בבית חולים. אימא'לה, בנות, יואו, שמשו. ישיבה בבית החולים סורוקה בבאר שבע, אפשר לראות את העשן שמתעמר מבית החולים. יש זה המצב מבחוץ בבית חולים.